בואו איתי לקנות כלב. אחרי כל הפוסטים האחרונים על קנייה ואימוץ, אני הגעתי למסקנה שאימוץ זה ממש לא בשבילי חיים. תכלס, לא בא לי כלב שמישהו כבר זרק, או כלב שעבר משהו או שניים בחיים, ושאני האופציה היחידה שלו לחיים טובים יותר. כאילו, גדול עליי כל האחריות, סורי. אני לא מחפשת פרויקט, אני מחפשת אקססורי מתוק עם פרווה. כי אם אני כבר משלמת, אז מגיע לי מוצר מושלם, לא? שמעו, כן, מסכנות האימהות של הכלבים שמרביעים אותם בפעם המי יודע כמה, אבל זה לא שאם אני לא אקנה, התעשייה המגעילה הזאת פשוט תפסיק להתקיים, נכון? זה כן כך. אז לא חשוב. בכל מקרה, אם הגעתם עד לכאן בסרטון ולא זרקתם אותו מעצבים על הקיר, ברכות, כנראה שאתם גם מבינים שכלב זה לא מוצר, ואימוץ זה לא רחמים, זו בחירה. בחירה בחבר שמפחית בדידות ודיכאון, בחברה שעוזרת לחזק את הזוגיות, בבעל חיים שילמד אתכם ואת הילדים שלכם אמפתיה ואחריות בלי מילים. יש המון כלבים וחתולים שמחכים לכם כל יום שבת בעמותת SOS הרצליה. גזעיים, מעורבים, קטנים, גדולים, כולם עם לב ענק. פליז, אל תקנו, תבחרו בהן. אז אני